ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון בלומפילד. נכון? הוא ריק? נכון, רצינו מאוד שיהיה כאן קהל, ועדיין קרב ענק בין הפועל תל אביב מול ביתר ירושלים. עכשיו גם גורפינקל מצטרף, הכדור עולה. ומעל כולם, ביטון בצד השני, ביטון מעביר למרכז, 1-0! אלן אושבולט, נוגח פנימה. את הכדור של ביטון, הפנים של אבוקסיס אומרות הכל. הפועל תל אביב, באה שכרה, מחזיקה יותר בכדור, עכשיו מייצרת את המצב הראשון האמיתי שלה, ואושבולט פוגש את הרשת. עמית כהן, מעביר, כדור טוב, שועה מגיע ושועה מחטיא. איזו הזדמנות לביתה ירושלים. ניקואל אסקו, מנסה. וקונטה עושה את הטעות, שועה משתלט על הכדור, עדיין ירדן שועה, מנסה, עדיפה, זה עדיין לא נגמר, אספריה! שוב ביתה ירושלים, ושוב אין גול! עכשיו גצ'קין, למרכז, הרבה שחקנים שם של ביתה, הנה ביתה! ושוב הצלה גדולה של מרינוביץ'. ואם השוויון הגיע עכשיו, קרן, חמישה ביתרים ברחבה, הנגיחה, שער! אספריה! הכדור פגע בדרך באיימינדר ופוגש את הרשת 1-1 שהיה באוויר, מה זה היה באוויר? איזה לחץ כבד של ביתר ירושלים וזה מסתיים בשוויון. ביטון עושה תנועה, זרין עם הכדור, זה הולך למרכז וזה כמעט נכנס. האם גם הפעם יהיה לנו סיום של דרמה בתוספת הזמן? הנה הכדור עולה, הדרמה יכולה להגיע עכשיו! עדיפה של ישראלי! וניב זריאן יכול לבעוט מכאן, הוא עושה את זה! וזה נכנס! ניב זריאן מחוץ לרחבה, כמו שהבטחנו לכם, אם יש שחקן שיכול בהברקה אחת, בניסיון אחד, להכריע כאן, זהו זריאן, זה פוגע בדרך, בשחקן ביתרי, אבל מה אכפת לזריאן? הוא מוביל כאן, 2-1, מול האקסיט. זהו, הנה השריקה, הפועל תל אביב, מנצחת את ביתר ירושלים, 2-1, גדול ויקר.